ככה, שמי תום אלקלעי, גם עושים לך זה טוב להרגיש אני על השקופית הראשונה, לפני שאני מתחיל. שמי תום אלקלעי, וביחד עם אשתי רוני הלוי אנחנו נציג לכם את העניין של אדמה נבוכה. כן, הנה עובד, עכשיו נכנסים השמות. רוני אנתרופולוגית חוקרת בוגרת פרינסטון, אני מורה דרך עם זיקה מאוד גדולה לטבע, כל מיני השתלמויות שכאלו. ביחד, טוב, נתחיל. סליחה, רגע, אני בהתרגשות של ההתחלה. אחורה? אני בחרתי לשים את השני משפטים האלו עם האדמה נבוכה, אחד בנייה עתיקה מתחדשת, זה חלק מהלוגו שלנו, אתם תכף תבינו יותר לעומק למה. והמשפט השני, קיר ששווה להכיר, מה שנקרא, אני שם את זה פה, תגידו לי אתם בסוף אם באמת שווה להכיר את הקיר או שלא שווה להכיר. מה זה אדמה נבוכה? אדמה נבוכה בעצם זה שיטת בנייה שמתחקה אחרי תהליך גיאולוגי טבעי של היווצרות צלע משקע. הרעיון הזה של שכבה על גבי שכבה בלחצים מאוד גדולים, זה השיטת בנייה, רק שאנחנו עושים את זה הרבה יותר מהר. המונח מגיע מאנגלית דרך אגב round earth, ולגוח פירושו להדק, זו מילה נרדפת להידוק, לדחיסה. זו אחת השיטות העתיקות בעולם, ארכיאולוגים בטורקיה מצאו קירות בני 10,000 שנה נגוחים, החומה הסינית, חלקים גדולים שלה עם המגדלי שמירה. זו שיטה שהומצאה גם בכמה מקומות במקביל בעולם, לא רק באזורים המדבריים, תמצאו את זה גם בפיליפינים, גם במרכז אמריקה, מקומות שנגחו בהם, וכמובן תימן, ראינו את השקופית היפה, רבי קומות, מרוקו, שעד היום בונים ככה את הקסבות והמלחים שלהם. אתם רואים פה את הנוגח, זה צולם לפני כמה שנים, עדיין נוגחים בשיטה המסורתית, הפשוטה של העניין, תראו את התבנית הפשוטה, יש גם פוינטר, נכון? איזה יופי. המנגוח הפשוט, ולמטה זה הדיבידגים הקדומים למי שמתעסק בבנייה, בשביל זה יש מלא חורים בקירות במרוקו שהם חורים מקבילים, אז זה בגלל המקלות האלו שם. איך זה קורה? מי שחיטט קצת באינטרנט על אדמה נגוחה ודאי הגיע לשקופית הזאת שמסבירה את הפשט של העניין הזה. בגדול אנחנו כמו יציקות בטון בונים את הקיר בתוך תבנית במקום שהקיר צריך להיות. לתוך התבנית אנחנו שופכים תערובת של אדמה לחה. אין בזה חומר אורגני, יש בזה תפרוסת גרגר מאוזנת מאבקות ועד לאבנים, והתערובת חייבת להיות לחה, זה אחד הסודות של האדמה נגוחה, מכיוון שבוץ לא נדחס, מים רבוי ואתם יודעים, דחוף פה יעלה שמה. מה שעושים זה שופכים לא יותר מדי, אבל שופכים שכבה של חומר ומיד מהדקים. מיד על זה שופכים את השכבה הבאה, ככה מהמסד עד לרום הקיר, ובסוף התהליך, בסוף היום, אנחנו יכולים להוריד את המסגרת ולקבל קיר גמור. כל הנושא של המערכות בקיר, הכל נכנס מראש, חשמל וצנרות, הכל אנחנו מכניסים, כמובן פתחים, הכל מייצרים לזה תבניות מראש, ככה שבסוף העבודה שלנו לא צריך טיח, זאת אומרת, הקיר גמור, ככה הוא, כמו שהוא, ככה הוא נראה, שכבות, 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 כמו סלע משקע, כמו שאמרתי בהתחלה, ואצלנו המונח לטייח קיבל משמעות עמוקה, כי ממש אם תסתכלו טוב, אז אפשר לראות את הפסים של המסגרות, לא רק את הפסים של השכבות של הנגיחה. כן, איך נחשפנו לזה? איך הגענו לזה? זה הכל התחיל בגלל טיול למרוקו, שרוני חזרה עם טאג'ין ואדמה נגוחה. אנחנו התאהבנו בעניין, נכנסנו לאינטרנט, שוטטנו בה, לא היו המון אינפורמציה, אז היו מאות תמונות שחקרנו ובחנו. הזמנו את הספר הכי רציני, היחידי שהיה אז, שנכתב על ידי דיוויד איסטון על אדמה נגוחה, ספר שהיה לנו אורים ותומים, ואחרי זה יצאנו לצד הפרקטי של להתחיל להבין יותר טוב את החומר ואיך זה עובד. הסתובבנו בכל רחבי הנגב, אנחנו מהדרום, וביקרנו מחצבות, אספנו דגימות של חומרים, ויצרנו קוביות. מאות,
אם לא אלפי קוביות, בשביל להבין איך זה עובד, מה צריך להיות שם. את הקוביות האלו, דרך אגב, שברנו, רק ככה אפשר להבין. אתה עושה את הקובייה ושובר אותה, עד שהגענו לחוזק סביר בעינינו, לקחנו את העניין למעבדת בטונים, שמנו קובייה תחת פרס, בשביל לראות כמה לחץ, כמה מגה פסקל, כמו שאומרים המהנדסים, הקירות האלו יכולים לשאת, החומר הזה יכול לשאת. אז גילינו ככה, בשיטה המסורתית, חרסית הרי הדבק העתיק בכל הסיפור הזה של הבנייה, אז בשיטה המסורתית שמים כ-20% חרסית בתערובת של אדמה נגוחה, ואפשר להגיע עד ל3.5 מגה פסקל, שזה כבר במונחים הנדסיים קיר שיכול להיות קיר קונסטרוקטיבי. זה המינימום שצריך, אבל אם מוסיפים לזה 10% מייצב, מלט לבן או סיד, אז אפשר להגיע כבר, אנחנו הגענו ל-19, קולגות בחול מגיעים כבר ל-20 ו-30, ואנחנו מדברים על חוזקים של בטון. בסדר? שלב הבא בתהליך הלמידה שלנו היה נושא התבניות. הגיע הזמן לבנות משהו רציני ולא סתם קוביות, וניגשנו לבנות טרסה. זו הטרסה הראשונה שבנינו, היא כבר עומדת כמעט 15 שנה, עדיין עומדת, דרך אגב. עשינו את זה בשיטה כזה חצי מסורתית, כמו שאתם רואים, נגחנו ידנית, הרבבנו עם מערבל בטון, ותוך כדי תהליך הלמידה הבנו שיש גבול למה שאפשר ללמוד מהאינטרנט ומהספרות, ואנחנו צריכים מורה. רק שאין אף אחד בארץ שיכול ללמד אותנו על אדמה נגוחה, ולכן חברנו, מי זה, הקימי? לא, סליחה. חברנו למורה בחול, בחור קנדי בשם קליפטון סקולי, שחי באינדונזיה, ולמרבה מזלנו, שמחתנו, הוא העביר סדנה בתאילנד, אז היינו חייבים לנסוע לתאילנד לשבועיים. 10 ימים של סדנה, זה היה משהו, זה היה חוויה, כי עד היום ראינו את האתרי אינטרנט, ואף פעם לא נתקלנו באדמה נגוחה בקנה מידה שכזה. אז אמרתי לרוני, אמרתי לה, תראי, אנחנו ממש נכנסים לאתר אינטרנט פה, במיוחד עם כל הנוף הזה והכל. בבוקר הראשון של הסדנה, קליפטון אמר לנו, תראו, עכשיו אתם תדעו את כל הסודות שלא רואים בתמונות באינטרנט. וזה היה תחילת שלב הלמידה האמיתי. עד עכשיו שיחקנו עם חומרים, העבודה האמיתית באדמה נגוחה היא נושא התבניות, אבל זה סיפור בפני עצמו. חזרנו לארץ בשביל לבנות את וילה האדמה, זאת הייתה הכוונה, כמו שנאמר קודם, זה בית שמשמש בתור בית לדוגמה מאדמה נגוחה, הוא ממוקם במדרשת בן גוריון, ליד קיבוץ שדה בוקר, והוא גם משמש היום בתור וילת נופש לאירוח של משפחות, עד 10 אנשים, אנחנו פנויים בקיץ דרך אגב. ניסינו לתת בחוויה של האירוח שם את התחושה לא רק של האדמה, של קירות אדמה, דרך אגב, קירות האדמה הנגוחה הם רק קירות המעטפת, הם קונסטרוקטיביים במקרה הזה, כל הגג יושב עליהם, אין שלד למבנה, ובפנים עשינו שיטות בנייה שונות בשביל לאפשר למבקרים איזושהי חוויה כזאת של להכיר יותר ולגעת ולא רק לשמוע על זה בתיאוריה. בבית הזה עברו מאות סטודנטים, עשרות אדריכלים ומהנדסים, לקוחות פוטנציאליים או לקוחות לא רק פוטנציאליים. בשביל זה הבית הזה קיים, אתם כולכם מוזמנים. מפה הבמה אני מזמין את כולם. בשביל תהליך הבנייה הבאנו את קליפטון לארץ, אתם רואים את קליפטון ואותי על רקע מכתש רמון שמה. קליפטון עזר לנו עם כל הנושא של ההכנות, ובשבוע הראשון של הבנייה גם עשינו סדנה שנרשמו עליה 5 משוגעים לדבר, וביחד בנינו את האבן הפינה הראשונה של וילה אדמה. 200 טון חומר, רוני ואני הכנסנו בקירות האלו בידיים, דלי לתוך מערבל הבטון ומהמערבל לתוך המבנה, לתוך התבנית. ככה שנה בערך לקח לנו לבנות את כל קירות המעטפת במתודה הזאת, ובזמן שהיינו בהמשך תהליך הבנייה וסיימנו את כל המבנה בפנים, נכנסה גברת אחת מכובדת ואמרה לנו, אני רוצה שתבנו לי כזה. זה שינה לנו קצת את כל המחשבה, עד עכשיו חשבנו שאנחנו משחקים עם עצמנו, אבל לא, יצאנו לדרך קבלנית והתחלנו לבנות לאנשים אחרים, ושם זה סיפור אחר, כי פה ביזנס, קפיטליזם מדבר, time is money, איך מייעלים את השיטה הזאת. אז זה המקום להגיד שמכל שיטות הבנייה המסורתיות, האדמה נגוחה היא היחידה שהצליחה לעבור איזשהו סוג של תיעוש. בגלל שהיא קרובה במתודה שלה ליציקות הבטון, אז יש לנו המון טכנולוגיות מודרניות וכלים מודרניים שעומדים לרשותנו בשביל לנגוח.
מהבובקאט, מסועים, מנופים, תבניות ענק של יציקות, כמו שאתם רואים בבנייני רבי קומות, וכמובן הפטיש הפנאומטי שחוסך את כל העבודה הסיזיפית. המכונה הזאת יודעת לעבוד, היא במקור שלה דרך אגב נועדה להדק חול סביב כלונסאות יסוד. זה המטרה של המכשיר, אבל עשו לו הסבה היום בעולם לנגיחה, לאדמה נגוחה. הוא יודע לתת 1270 נקישות בדקה, הוא עובד על 9 בר. זה עבודה, חברים, זה עבודה זה לא היפים משחקים בבוץ עכשיו, אנחנו פה בעבודה עם הרבה רעש, עם כלים כבדים, עם צוות כמו שצריך וכו' וכו'. מספיק עלינו. מה קורה בעולם? אז מסתבר שבעולם הרבה יותר מתקדמים מאיתנו, ואם דיברו קודם על תקינות סליחה. עד היום חצי מאוכלוסיית העולם חיה בבתי אדמה. זה אתם ידעתם? רובם לא הגיעו בכלל לבטון. כמו שראובן הראה לנו את כל התמונות היפות האלו, אז הם שמה. זאת אומרת, לא הכניסו את הברזל, עוד לא הגיעו לבטון, הם עדיין חיים בבתי אדמה. אבל בכל המדינות המערביות שהתיעוש שולט בחיים שלנו, אז אוסטרליה היא אחת המובילות בעולם בנושא של בנייה באדמה נגוחה. הכי הרבה קבלנים שיש מרוכזים באוסטרליה. יש מקומות באוסטרליה שעד 25% מהבתים מקבלים היתר בנייה על אדמה נגוחה. זה נכון לפני שנה, ככה אני ארחיב על זה עוד קצת בהמשך. איך לא? ארצות הברית. מי שכתב את הספר שהיה לנו להורים ותומים, דיוויד איסטון, נפטר לפני 2 והוא עדיין אחד המובילים בתחום, בנושא הזה. הוא יותר מ-40 שנה בונה באדמה נגוחה, 10 בתים ומי יודע עוד כמה אלמנטים. הוא היה נתמך על ידי קרן המדע של ארצות הברית שעזרה לו במחקר ופיתוח, והוא ממש לקח את זה צעד אחד קדימה. הוא הראשון ששינה קירות אדמה, ולא רק בנה אותם במקום. אחד הסיפורים המפורסמים זה על קיר שהזמינו מהבנק שהיה מלווה לחקלאים בארצות הברית כספים לעסקים שלהם. אז הוא פשוט עבר במדינות ארצות הברית, לקח דגימות של אדמה ויצר קיר משכבות שכל שכבה מאדמה ממקום אחר. את הקיר הזה הוא שינע לתוך הבנק, ללובי, שהפקידה ישבה לפניו והקיר הזה מוקם מאחוריה. אז דיוויד איסטון, תראו את הרמות גימור המדהימות ואת האסתטיקה של החומר. אחד המאסטרים הנוספים שעדיין איתנו לשמחתנו ועדיין חי ובועט ויוצר ומתפתח ומלמד אותנו על אדמה נגוחה, בא מאוסטריה. אירופה הגשומה, יושב מרטין ראוך, והוא בונה באדמה נגוחה לא מיוצבת. כל העולם המערבי בונה באדמה נגוחה מיוצבת, הוא בונה פה עם אדמה נטו. יש לזה יתרונות וחסרונות. החסרונות עד 3.5 מגה פסקל, אבל לא אומר זה מספיק לי. לא צריך יותר. והיתרונות, עוד מעט נעבור עליהם בצורה מסודרת, אבל תראו איזה יופי. זה מבנה של מפעל ריקולה של הסוכריות, שנבנה בשוויץ, באמצע השדות של הלבנדר. האדמה נגוחה הוכנה במפעל שלו במקטעים, הוא שינע אותם לאתר, יש שם בפנים קונסטרוקציית ברזל שמחזיקה את כל העניין הזה, והוא פשוט הניח מקטע על מקטע וחיבר אותם. בגלל שזה אדמה, אז אין שום בעיה לבוא ככה עם החומר הקיים, להרטיב את החרסית שנמצאת במקטעים, ותראו איזה יופי זה נסגר. לא רואים תפרים. כל המבנה בסוף נסגר ככה. הנה, יש לנו גם תמונה של המבנה. הפסים הלבנים, דרך אגב, זה פסים של אדמה נגוחה מיוצבת. יש שם סיד בתוך הפסים האלו. הסיבה לזה זה למנוע את ההתחתרות של המים בזמן גשמים. זה שובר את ערוץ הזרימה של המים, ואז המים מתפזרים, והקיר נשאר שלם. מה קורה מבחינת בליה? אז ככה. בשנה, שנתיים הראשונות, הקיר עובר איזשהו סוג של בליה נראית. אם שאתה פותח את התבנית, אז הקיר חלק ויפה, אז בשנה, שנתיים הראשונות, כל החול והחרסית נשטפים עם הגשם ונחשפים מהאגרגטים. האגרגטים האלו
הם שם, הם חלק מהקיר, אז זה חלק מהמראה של הקיר במקרה הזה, כל הגסות הזאת. הלאה, יתרונות, סימנו לי עוד 10 דקות ואני במרוץ חשוב, לא נגד הזמן, אלא נגד הפסקת אוכל. אז עם היתרונות. כן, תחושה ואסתטיקה, שני דברים קצת בעייתיים שאני מתחיל איתם. הראשון זה התחושה, זה משהו שאי אפשר להעביר לא במילים ולא בתמונות. אני שוב מזמין את כולכם להביא לאדמה, זה המקום להיכנס ולחוש איך זה להיות במבנה של אדמה נגוחה. והעניין של האסתטיקה נורא תלוי בגמר, באיך אתה עושה את העבודה, באיכות העבודה שלך. אז אנחנו נרוץ הלאה. בידוד מהעולם שבחוץ. במשפט הזה יש אוקסימורון, כי מצד אחד משתמשים בחומרים מן הטבע ויוצרים איזשהו חלל שהוא ממש מתמזג עם הטבע שבחוץ. כאילו השכבות האלו ממשיכות את ההר שמעבר לכביש, אבל שוב, כשנכנסים למבנה מרגישים איזשהו ניתוק, איזשהו בידוד, גם בתחושה וגם בידוד אקוסטי. העניין הזה של ממש לא פעם ולא פעמיים אורחים אצלנו בווילה, נכנסו, סגרו את הדלת ואמרו, זהו, השארנו את השקט, את הרעש של העולם בחוץ, אנחנו עכשיו בשקט של החופשה שלנו. אז זה הבידוד מבחוץ. בריאות, ביטחון ובטיחות, נשמע קצת כמו תדריך, אז נעבור על זה בקצרה. אין רעלים בקירות, הבנתם את זה, הכל אדמה, אין את הדבקים, אין את החומרים המודרניים, אין את כל ההיפוקסים והאקרילים וכל הדברים האלו. אז אלרגנים, מאוד, אנשים מאוד אלרגיים, ממש מרגישים את זה שהם נכנסים לחלל. דיברנו על רעידות אדמה. ההיסטוריה הוכיחה שהאדמה נגוחה עמידה לרעידות אדמה. אם זה בגלל שזה אדמה ואדמה, אם בגלל שזה ביחידות של מונוליטיות, של מקטעי קיר שמתחברים אחד עם השני. אני לא מבין את העניין הזה לגמרי, אני רק יודע שאני יכול לשים את זה פה בביטחון על המצגת. באיזה גובה ניסה? זה לא תלוי רק בגובה, זה תלוי גם ברוחב של הקיר, בעובי שלו, בסדר? יש פרופורציה בין העובי של הקיר לגובה שאתה עולה. זאת אומרת, כל 10 סנטימטר עובי אתה יכול לעלות מטר. אז אתה רוצה קיר 10 מטרים, אתה צריך אותו למטה מינימום מטר. זה, כן, זה אנחנו מדברים על הבנייה הקלאסית באדמה, בלי מייצבים. ככה זה עובד. עמיד באש, טוב, וזה אפשר להבין מבין השורות, אין בזה חומר אורגני, אין בזה אוויר, זה לא נשרף. אז זה המקום להרחיב על אוסטרליה, שיש חברות ביטוח שם שמבטחות בתים מאדמה נגוחה בהרבה פחות כסף, בגלל העניין הזה של השריפות, וזה די ברור. אין מזיקים בקירות האלו, אין עובש, אין מזיקים, אין חרקים, אין כלום, זה ממש בקטע הזה. זה. קיר אומנותי, אז זה לא רק שאפשר ליצור עם זה אומנות, כמו החלל הזה של הממד שם, אלא גם תבליט ותחרית, איזשהו משחק עם התבניות, וכמובן השכבות, הצבע של השכבות, הצורה שלהם, זה משהו שאנחנו שולטים בו כיד היוצר, ופיתוח נוף, כל הנושא של ספסלים, חומות, דברים כאלו, ממש אפשר לשחק עם אדמה נגוחה, זה לא רק קירות. בואו נגיע ללב העניין. שאלות בסוף ברשותך. ללב העניין הזה של בנייה ירוקה. איך זה נחשב בנייה ירוקה ואיך אפשר להעריך את זה? אז המונח החם היום בעולם המחקר בנושא נקרא אנרגיה אגורה, Embodied Energy, שמנסה לשקלל בעצם את כל האנרגיה שמשקיעים במבנה מעלות ייצור חומרי הגלם ועד לסוף חיי המבנה, כמובן דרך חייו והכל. אז אם מדובר על העלות ייצור חומרי הגלם באדמה נגוחה, הקלאסיקה זה מרוקו, חופרים את הבור פה ובונים את הקיר כאן, זה הכי ירוק שיכול להיות. אנחנו, בגלל שאנחנו עובדים עם טונות רבות של חומר והמגרשים בארץ קצת קטנים ולא מאפשרים להוציא הרבה אדמה והם לא תמיד מתאימים גם לנגיחה, אנחנו מושכים ממחצבות, אנחנו מוצאים את המחצבה הקרובה ביותר לאתר ועובדים בדרך כלל עם חומר שאנחנו קוראים לו פסולת מחצבה. זה מה שהמחצבות לא צריכות. תראו, מהנדסים היום מלמדים אותם לפחד מחרסית. חרסית בשבילנו זה העבודה שלנו. Clay is the way. אני עושה קריירה מחרסית, בסדר? כאילו, חרסית היא הדבק העתיק, ולכן בפסולת מחצבה יש הרבה חרסית, זה משהו שהוא טוב לנו, ואנחנו משתמשים בו. השורה התחתונה של זה שהטביעת הרגל האקולוגית של חומרי הגלם של אדמה נגוחה היא ממש מינימלית. בזמן הבנייה, כמו כל שיטות הבנייה באדמה נגוחה יש 0 פסולת בניין. אני לא יודע אם אתם מודעים לזה שבטון הוא לא רק המוצר הנצרך ביותר בעולם, הוא גם המוצר הנזרק ביותר בעולם, ומטמנות מלאות בעיקר בבטון פסולת בניין.
ולכן היה ראוי לציין את זה, מה גם שזה חלק מהמשוואה של ה-Embodied Energy, עוד מעט נגיע לזה. בזמן חיי המבנה, זה הכי חשוב. אחת השאלות ששואלים אותי הכי הרבה זה, מה הערך הבידודי של קיר אדמה נגוחה? אז אני שם את זה פה. הערך הבידודי של קיר אדמה נגוחה בעובי 50 סנטימטר, זה גם שקלול, הוא 0.4. אני מבחינתי, אבל זה רק חצי מהנתונים. כי נתון נוסף מאוד חשוב, זה המוליכות החשמלית של החומר. מוליכות החשמלית, ביחד עם הערך הבידודי, אחד חלקי השני אנחנו מקבלים מסה טרמית. ומסה טרמית זה כלי. מסה טרמית זה היכולת של החומר לחמם ולקרר בצורה פסיבית חללים. כמה זמן לוקח לחום של היום לעבור פנימה לתוך המבנה. בסדר? עכשיו, המספר הזה לא אומר לנו כלום, 1.94, אלא אם כן נשים את זה ליד הדברים המקובלים היום, הקונבנציונליים, של בטון ואיטום. מי שמכיר את התופעה הזאת של לישון בממד בקיץ, בגלל שהמסה הטרמית של בטון היא מאוד נמוכה, אז החום עובר נורא מהר. זאת אומרת ש-11-12 בלילה הממד לוהט כמו באמצע היום, אבל ב-2-3 בבוקר הממד קר כמו הלילה בחוץ. כל התנודה של החום עוברת נורא מהר. לעומת זאת, באדמה נגוחה, התנודה של החום היא איטית יותר, אז החלל שומר על טמפרטורה פחות או יותר קבועה. כל העניין, זה טוב, זה נכון גם לגבי מספיק קיר אחד, לא צריך את כל הקירות המעטפת. אתה שם לידו קמין, ואז שב-12 בלילה העץ נגמר, אז ב-7 בבוקר הקיר עדיין פולט חום, ואתה קם לבית נעים, ולא קר לך, לך תדליק את הקמין עכשיו. כל זה, הכי חשוב. במילים אחרות, קיר שיודע לחסוך בכסף. כמובן שזה תלוי באדריכלות אקלימית, שלא תבין אותי לא נכון. שמת חלון גדול לדרום, לא יעזור שום דבר. אז צריך מתכנן חכם עם החומר הנכון, לדעת לשחק עם התכונה הזאת של המסה הטרמית, וקיבלת קיר שיודע לחסוך בכסף. כל זה טוב ויפה בתיאוריה, החלטנו לבדוק את העניין הזה למעשה בשיתוף עם המכון לחקר המדבר. שמנו חיישנים בכל הווילה בשביל לבדוק את העניין הזה. זה גרף שמראה לנו את הטמפרטורה בחוץ. תראו את הקפיצות בין היום ללילה, זה מרץ 2019, ועל הגרף הזה אנחנו נשים את הטמפרטורה של מבחר חיישנים מהווילה. תראו איך הבית שומר על טמפרטורה. הקפיצות האלו פה, דרך אגב, זה בגלל האורחים תל אביבים שבאים וישר רגילים ללחוץ על כפתור ולא מעניין אותם באמת מה קורה שם. אז זה עובד. אם לחזור ל-Embodied Energy, החלק מהשקלולים זה מה קורה למבנה בסוף חייו, וכנראה כמובן שבסוף חייו, אנחנו מדברים על אדמה, אז המבנה חוזר לאדמה. עוד פעם חזרנו לאפס פסולת, ואם נסכם את העניין של האנרגיה האגורה, אז זה עולה לבד או שאני מעלה את זה? כנראה שאני מעלה. אדמה נגוחה אל מול בטון ואיטום, תראו כמה מעט אנרגיה צריך מבנה של אדמה נגוחה לעומת האנרגיה שאנחנו משקיעים בבטון והקונבנציות הקיימות היום. קיצור, דובר על קיר חסכוני שיודע לעבוד בשבילנו. איפה עוד ראיתם מוצר כזה? כן, רבותיי, קיר ששווה להכיר או לא שווה? אלו הפרטים שלי. יש לנו גם אתר אינטרנט שהשתדלנו להנגיש מידע שם כמה שיותר, תנברו בבלוג, וזה האתר אינטרנט שלנו. זהו, יש לי זמן לשאלות, 2 דקות לפני כן, זה על חשבון הפסקת צהריים אני חושב. בבקשה. אמרת שהתכולה של החומרים באדמה הנגוחה, התכולה של החרסית, 20% ועוד 10% מייצבים וכו', אבל עדיין אתה צריך 70% של אדמה. נכון. ואתה לא מקבל אותה במחצבה. למה לא? אתה חופר את האדמה. את הפסולת. פסולת אתה צריך באיזשהו מקום. מה יש באדמה? מה יש באדמה? באדמה יש אבקות, שזה או סיל או חרסית, נכון? טין או חרסית, חול ואגרגטים. מאגרגטים סומסום דרך אגס עד פול. נכון? זה מה שיש באדמה. השאלה היא מה היחסים ביניהם.
וזה אני בודק, זה חשוב. עדיין צריך 70% אדמה. בשביל זה אני עובד... באיזושהי מחצבה שתספק לך אדמה. בשביל זה אני מביא 200 טון חומר מהמחצבה. מיקרו? כן. ככל שאין טיח, באיזה מייצבים אתם משתמשים? לא שמעתי לך. ככל שאין טיח, שמגן... אין טיח. באיזה מייצבים אתם משתמשים? הנושא הזה של טיח או לא טיח לא קשור למייצבים או לא מייצבים. אפשר לעשות אדמה נגוחה גם בלי טיח וגם בלי מייצבים. אנחנו משתמשים ב10% מלט לבן. כן. בסוף היה איזה אדון נורא נלהב. כן. כמה בניתם בינתיים? כמה בנינו בינתיים? אז בנינו 3-4 בתים, קירות למכביר, ספסלים, חומות. כן. כמה עולה למטר מרובע? שאלת השאלות, זה נורא תלוי בעבודה, זה נורא תלוי בסדר גודל שלי. אני לא אעמוד פה בעדכון במחירים, זה נורא תלוי בסדר גודל של הפרויקט ובמורכבות של העבודה. בבקשה. האזור הצפוני ביותר של אדמה נגוחה? שאפשר לבנות בארץ, והשנייה זה לגבי תיקונים של תשתיות בקירות. אתה מעביר תשתיות בקירות או ברצפה? אני מעביר מראש. וכשאתה רוצה לתקן, כלומר איך זה נראה? אז אם יודעים לעשות תיקון כמו שצריך, אז לא כל כך רואים את התיקון. אבל שוב, זה תלוי ביעד המבצע. ביעד המבצע. הארץ כולה. עוד שאלה מאוד. אני רוצה להגיד משהו לשאלתי. בצרפת, בחלק הצפוני של צרפת, יש אדמות נגוחות, דרך אגב. מאז ימי הרומאים. עוד לא, בצרפת, באזורים יש אדמות נגוחות. עוד דבר שאני יכול להגיד, ראיתי גם ששאל על נושא של מחצבה, יש בספרד, יש מקומות כאילו סרטון בספרד, לוקחים את האדמה בלי להוסיף מים, בזמן מסוים באביב, הלחות קיימת ולוקחים אותה, בונים בתים. האדמה נגוחה לא מזהים בארכיאולוגיה, כי היא נראית כמו קרקע. לגמרי. תשובה תמונה רטיבות. כן. אז א', תראו, בונים במקומות טובים. סיני, לא מקום יבש, מרטין ראוך בלי מייצבים בונה באירופה, גשומה, זה מחזיק מעמד שמה, אם יודעים לעשות את העבודה. אנחנו, מניסיונות שלנו פה עם חומר מקומי, בנינו איזושהי טרסה, וכבר 7 שנים הטרסה הזאת מקבלת השקיה יום-יום של הדשא שלידה, ולא קורה כלום. אז זה נרתע ומתייבש, ונרתע ומתייבש, ונרתע ומתייבש. יש בהתחלה איזשהו קטע של בליה ראשונית שהחומר עובר, כמו שאמרתי, נחשף האגרגט, וזהו פחות או יותר. פה באזור הזה אפשר לבנות... אין שום בעיה. תראו, מבחינת הארץ אפשר לבנות בכל מקום. המסה הטרמית תעבוד הכי טוב במקומות שהפרשי טמפרטורה. תודה.